ומה מטרידה את מנוחת האלים? אם אני אחד עם המציאות. את לא אחד עם המציאות. כן. בטוח? אולי. אוקיי, אז בואי נבדוק את זה. אם מתחילה שאלה בהנחה, אז אני אומר, תראה, אם כל השנה מבוססת על ההנחה הזאת, הכי פשוט תגיד שזה לא נכון. מה, אז פתרנו את השאלה? לא. את מבינה, כאילו, את מתחילה שאלה, את אומרת, תראה, אם אני אחד עם המציאות, את לא אחד עם המציאות. הנה, פתרנו. זה שאלה. נכון. הרבה יותר פשוט. חייבים, אני אחד עם המציאות. את אחד עם המציאות? כן. מה זה אומר? זה אומר שאני והמציאות זה אחד. ולא מה? ולא שתיים. רגע, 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 שאת אומרת אני והמציאות, כמה זה? שניים לפחות. לפחות שניים. לא נעשות לא אחד. תראי, זה הגיוני, תראי. היד הזאת היא אחד עם היד הזאת. צריך להגיד כזה משפט. למה? כי זה אחד. אין איזה... כאילו, מה אמרת? אז אני לא אגיד... אבל אם אני אומר לך, היד הזאת היא אחד עם היד הזאת, זה אומר שזה לא בדיוק אחד. כי אם זה באמת אחד, לא היית צריך להגיד לי שזה אחד. זה אחד. על אחד לא אומרים שהוא אחד, הוא אחד. נכון? לא אומרים מין הכיסא. כיסא. על זה, אתה יודע, זה גם כיסא. אם את צריכה להגיד, תראה, אני אחד עם המציאות, זאת אומרת שאת לא בדיוק אחד עם המציאות. אם היית אחד, לא צריכה להגיד. נכון, אני לא באמת מזדהה עם הרעיון הזה לגמרי. עם איזה רעיון? שאני אחד עם המציאות, עם הדבר. לא, את לא אחד עם המציאות. אם היית אחד, לא היית יכולה להגיד לי אחד. שאני שווה המציאות. את לא המציאות. את המציאות? נגיד שכן. פרספקטיבה מסוימת, כן. אוקיי, פרספקטיבה מסוימת. אוקיי, אז מה השאלה? איזה מקום יש להתנגדות המציאות? אין מקום. זה מבנה. איזה מקום יש? כאילו, את מניחה שיש מקום, ואת עוד שואלת משהו. אין מקום. האם? לא, לא, לא. אוקיי. את מבינה? כאילו, את צריכה ללמוד איך את חושבת. כאילו, אומרת, איך יש מקום? לא, אין מקום. לא. תלמדי את המבנה. אוקיי. אז מההתחלה. את השאלה מההתחלה. אוקיי. לא, החלק הזה חשוב. מה? מה שעשית עכשיו. אינסטינקטיבי. משהו. אותו שאלה מההתחלה. לא, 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 אני לא אמרתי לך לשאול. אני מנסה להסביר לו שכל שאלה שהיא לא תשאל זה לא נכון בסוף. לא, אני מנסה להראות לה שכשהיא שואלת שאמור לקפוץ לה ישר, רגע, מי אמר זה נכון? רגע, מי אמר זה נכון? רגע, יש פה אמונה, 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 אמונה. עכשיו תשאלי את הכל מההתחלה. מפרספקטיבה מסוימת, אני שווה המציאות. נכון. נכון? אני מוכן לקבל את זה, כי פרספקטיבה מסוימת הכל נכנס. אוקיי. הפרספקטיבה מסוימת, פירושו, יש צעד כזה. כאילו זה לא בויום, יש גם כזה. אוקיי. האם... עכשיו, ברגע שהיא שואלת שאלה, והיא מתחילה אותה בפרספקטיבה מסוימת, אז בעצם השאלה היא כבר פחות חזקה. אבל רגע, פרספקטיבה אחרת, לא? פרספקטיבה כזאת אולי, כאילו אנחנו לא... זה פרספקטיבה כזאת. יש פה אפשור. כן, אוקיי, יש פרספקטיבה שאומרת שאני אחד עם הכל. נניח. אוקיי. אז האם יש מקום ל... יש מקום. כמה מקום יש? כל השיטות והטכניקות ליצירת מציאות, למשל דמיון מודרך, חשיבה ליצור מציאות. את רוצה ליצור מציאות? את רוצה? כן. יש שיטה ליצור מציאות בלי דמיון מודרך. יש שיטה כזאת. את כבר מיישמת אותה. כל מה שיש פה, את יוצרת, אפילו בלי שתדעי על זה. יודעת. נו, אז זהו, מה את רוצה יותר מזה? מה את רוצה? מה את רוצה? מה אכפת לך? כאילו, ליצור מציאות. כאילו, מה את מחפשת? מה את באמת רוצה? את שואלת שאלה, נכון? אני רוצה להבין. מה את רוצה להבין? שני, מה את רוצה להבין? מה? כשאני יושבת ועושה דמיון מודרך. כן. אוקיי? איזה משמעות יש לזה אם אני כבר אחד עם המציאות? למה אני מנסה לשנות אותה? זה מה שאני שואל כל הזמן.
זה גם אני שואל. מה זה אומר? שאין לזה משמעות? אני לא יודע, מה את חושבת? דרך אגב, היא שאלה את אותו שאלה על אלוהים. כאילו, אלוהים גם הוא עושה דימון מודרך לשנות, גם הוא משנה. אבל אם אתה אלוהים ואתה אחד עם מציאות, למה אתה משנה? זו אותו שאלה. אז מה, יש לזה משמעות? זה בדיוק כמו אלוהים, שזה כל אחד והוא משנה. אז יש לזה משמעות על איזה משמעות? גם ולא. גם יש לזה... יש, זה גם, זה גם לשניהם ביחד. וגם, זה לא משנה בכלל. קיבלת תשובה. היא, השאלה שלה הייתה בגדול, כאילו, יש אנשים שמתעסקים, ואני אקח את השאלה ראשית לך. יש אנשים שמתעסקים, מדובר במקצועות מסוימים. לא, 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 אל תשאל בשמה. היא שאלה שאלה מאוד ספציפית. היא רצתה להבין, כשהיא יושבת לעשות דימן מודרך, אני אצליח, אני אצליח. לא, לא, לא רק זה, אני חושב שזה מיותר. לא, תגיד אותה. יש אנשים שדוגמה עוסקים במקצועות מסוימים. עכשיו, האנשים האלה, הייתה להם תפיסה ישנה מקרא להם, והם כאילו העבירו דוגמה את ה... מה שיש להם למטופלים, נקרא לזה ככה? נסה להגיע לדי בשלב. אני מבין. אבל היום כרגע הם פתאום לא סגורים על העניין, האם להמשיך עם זה, לא להמשיך עם זה, אם זה סותר, זה לא סותר. למה אתה חושב שזה מיותר? תסתכלי, קודם כל עלינו את התשובה, עכשיו בואי נתן לתשובה עכשיו, אני חושב שזה מיותר. לא רק שזה מיותר, זה אפילו סוג של פשע. ואף על פי כן, זה פשע טוב, שאני אסביר לך, תסתכלי. למה זה מיותר? אתה אלוהים, הכל טוב לך עכשיו, מה אתה כבר מנסה לשנות? לא, אני רוצה, בוא נדמיין את עצמי, עושה את זה, מה אתה בעצם עושה לעצמך? דימן מודרך שיש רע. כי אם זה טוב, למה אני צריך לעשות דימן עצמי מודרך ש... כאילו, לא מספיק שאני משנה, עכשיו צריך גם לעשות דימן מודרך שאני משנה. נכון, זה בדיוק ה... כאילו, את רוצה לעשות דימן מודרך, תעשי דימן מודרך שעכשיו זה טוב. למה צריך לעשות דימן מודרך ששם זה טוב? למרות שאי אפשר לעשות דימון מודרך עכשיו זה טוב. כי עכשיו זה לא טוב ולא רע. בעיקרון לא, אם את אומרת זה טוב, אז זה כבר לא מורא. אז תגידי, מצד שני, כל בן אדם עושה דימון מודרך. כשאתה הולך לאכול, אתה מדמיין מה אני אוכל עכשיו. אני אכין את זה ככה, אכין את זה ככה, זה גם דימון מודרך. זה תמיד דימון מודרך. זה לא סוג של קאץ'? אפילו שאת הולכת הביתה, יש לך דימון מודרך. איך אני אלך הביתה? באיזה דרך? מה אני אעשה שאני אגיע הביתה? כן, זה כל זה דימן מודרך. בלי זה, לא היית עושה שום פעולה. אוקיי, אבל אני שואלת על... אני מאוד מודרך, אני מאוד מודרך, אתה לוקחת על דוקות, האם יש בעיה ב... אני שואלת על משהו שהוא באופן יזום, אני לא אוטומטית. למה לעשות דימן מודרך? על איזה סיבה? מה זה למה? מה התכלית של זה? למה לא משנה דברים? מה את חושבת? לא, אנחנו מדברים עלייך, אבל עכשיו בן אדם אומר, אני רוצה לעשות דימון מודרך. מה הסיבה? למה שאתה עושה את זה? כי הוא רוצה לשנות המציאות שלו בעצם. כי רע לו. נכון. והוא עוד חושב שאם הוא יהיה שם יהיה יותר טוב, והוא עוד חושב שאם הוא ידמיין הוא יהיה שם. כן. באמת חושבת שאם תדמייני תהיה שם, אם תדמייני זה אומר שתסבלי יותר כשאת פה. זה בוודאות של 100%. ככל שאת מדמיינת יותר שאת רוצה להיות שם, אז את סובלת יותר בזה שאת לא שם. אבל אם תצליחי לדמיין במאה אחוז, כולם אבל מדמיין. אנחנו מצד אחד, אבל מצד שני יש את הכניחה. כל מה שאתה עושה, אתה מדמיין שאתה שם. כל פעולה, איך שאתה זז, אתה מדמיין שאתה שם. אתה הולך לקרוא ספר, אתה מדמיין שאתה קורא, אתה כבר מדמיין מה יקרה אחרי שאתה קורא. כל זו זה, ברגע שזזת, אתה מדמיין. בכל זאת. בכל זאת מה? תקשיבי, אם החיים שלך טובים כמו החיים של אלוהים, אין שאלה. ואם טובים כמו החיים של אלוהים, ובכל זאת בא לך לעשות משהו, לכי תעשי דימון מודרך. השאלה מה התכלית? מה? כאילו, מה את מנסה להשיג? מבחינתי זה כלי, אוקיי? זה סוג של כלי. אני אתן לך דוגמה, אני נגיד, הוצאתי את הספר הזה לאור, נכון? לפני שהוצאתי אותו לאור, עשיתי דימון מודרך. אמרתי, אם אני אקרא לו ככה, אגיד לו ככה, נעשה ככה, אגיד... עשיתי דימן מודרך, כאילו דמיינתי את התכלית, ואז דמיינתי שזה משיג. כל פעולה זה עושה דימן מודרך, אפילו שאתה הולך לשתות מים, אתה מדמיין, אפילו שאתה מתחייג בפלאפון, אתה מדמיין, אני אחייג, הוא ידבר איתי, אני אגיד לו, ואז אתה מחייג. כל פעולה זה דימן מודרך. ברור, אז למה זה מיותר? לא, זה מיותר להגיד, כלום, השאלה מה רוצים.
זה מיותר, אני עשיתי עוד רק שלי ביטחון עצמי, כאילו למה אתה צריך את זה? כאילו מה הבעיה שלך? כי הכל זול. תלוי מה, תלוי מה. לא, תלוי מה. אנחנו חיים בעולם של כאילו... מה אתה עושה שכל שבוע? אז אולי אתה יוצר באמצעות מחשבה שלך, נכון? לא. אתה לא יוצר? הכל זה מחשבה. ומה יוצר? לא, זה לא מחשבה. אין דבר כזה מחשבה, עבדו עלייך. הכל זה בלי מחשבה. תסתכלי לי מאוד, הוא עשה ספר. עזבי, נו, אין איזה משמע. אין דבר כזה מחשבה, מיכל, עבדו עלייך. אין דבר כזה מחשבה. את ראית פעם מחשבה? ראית פעם? לא. אין דבר כזה, את רואה? מה יש? יש רובוטים מתוחכמים. אין מחשבה, אין שום דבר. דמיונות. אני אסביר לך מה אני מתכוון, אני אסביר לך, אני מתכוון לומר... מה יוצא? רגע, רגע, חכו. אני מתכוון לומר שדמיון מודרך זה מיותר בתחום הרוחני. בתחום הגשמי, תדמייני. את רוצה ללכת למכולת? תדמייני איך את הולכת, תדמייני מה את קונה. בתחום הגשמי. בתחום הרוחני זה מיותר, כי בתחום הרוחני יש פתרון יותר טוב. זה הכוונה. זה יכול לעזור, כי אם אני... רגע, תבין מה, את למדת עשיתי הפרדה. הבנתי. בתחום... הגשמי, אתה כבר מדמיין, תדמיין איפה תישן, מה תוכל, דמיין, זה חיים, דמיין. דמיין, כשאתה הולך, אתה מדמיין שאתה עובר דרך הדלת, אם לא היית מדמיין, היית עובר דרך הקיר, אתה אומר, לא, דרך הקיר אני מדמיין שאני פה, דרך הדלת. אבל בתחום הרוחני, אני אדמיין שמה? מה חסר לך? שאני כלום. למה לך? מה את צריכה את זה? את לא מבינה שאני מתחילה לדמיין את זה, אתה רואה בעיה? כי את עוד פעם מגדירה משהו. אז זה לא בדרך, זה סוג של... תראי, אני אענה לך תשובה אחרת. את רוצה תשובה אחרת, תשובה אחרת. התשובה היא כזאת. מה התכלית? קודם כל, מה את רוצה לדמיין דמיונות לך? דוגמה, לדמיין שאת כלום נניח? דוגמה. לדמיין שאת כלום לא יעזור לך, כי אני מדמיין שאני כלום. אני כלום. אז אתה לא כלום. אתה כלום, אתה לא צריך להגיד שאתה כלום, נכון? בואי שניים. אני מאושר. אם אני מאושר, למה אני צריך להגיד שאני מאושר? מה זה מאושר? אם אתה מאושר, אז איך אתה יודע שאתה מאושר? אם אתה רק מאושר, אתה לא אמור לדעת שאתה מאושר. אם אתה אומר, אני מאושר, פירושו, אני לא סובל. אני לא סובל. אז אתה סובל. אבל זה נכון לגבי כל דבר. נכון, לכן בדברים הרוחניים זה חסר תועלת, אבל יש טריק. אתה רוצה לדמיין שאת כלום? שבי, תקריא את הספר, הוא יביא אותך, שמעצמו תבין שאת כלום. כאילו זה מעצמו יקרה. זה לא שאני צריך לדמיין. כאילו זה יהיה שם פשוט. מבינה מה אני אומר? נוכח. כן. מה את מבינה? שאני צריכה להגיע ל... אני אתן לך דוגמה. טוב. נגיד שבן אדם נמצא במופע קסמים. הוא מאוד נהנה. אם אתה רוצה להרוס לו את המופע, כל מה שאתה צריך לעשות, זה פעם אחת להסביר לו איך עושים את הכסף. אחר כך הוא לא יכול ליהנות יותר. לא משנה מה תצאו, הוא לא יכול ליהנות. למה? כי הוא יודע. הידיעה, זה שהוא יודע איך עושים את זה, זהו, הוא לא יכול להגיד, טוב, בוא ננסה, אתה יודע. אי אפשר